שלום וברכה לכל הצופים היקרים. בשבת אסור ליהנות ממלאכת שבת. אני אתן דוגמה. אם אדם בישל בשבת, האוכל אסור בשבילו. אבל גם מי שרוצה ליהנות מאותו אוכל, הדבר הזה לא אפשרי. למה? כי זה הנאה ממעשה שבת. בגמרא ובפוסקים מובא שאסור ליהנות ממעשה שבת. זה קנס שכנסו אותנו רבותינו שלא ליהנות ממעשה שבת, כדי שאדם לא ירצה פעם הבאה לעשות את זה, ויבוא גם הוא לעשות, יראה שזה מותר, אז הנה בבקשה, הוא יחשוב שהשבת פוצה בדבר הזה. כל זה מדובר דווקא במעשה שבת שנעשה בגוף הדבר. דוגמה, בישלתי עכשיו אורז בשבת, ואדם בישל אורז בשבת, חס ושלום, אז האורז הזה אסור, כי עד עכשיו האורז הזה לא היה ראוי לאכילה, עכשיו ראוי לאכילה. אבל בדבר שלא נעשה בגוף איסור. דוגמה, אדם הביא לי עכשיו מחוץ מהבית שלו ברכב, הביא לי סוכריות, הביא לי אוכל. האוכל כשר, מהודר, הכל טוב אצלו כמו שצריך, אבל הוא הביא אותו בשבת. הוא עשה מעשה בגוף האוכל? לא. כיוון שהוא לא עשה מעשה בגוף האוכל, האוכל בדיעבד לא נאסר. אבל כמובן שמי שיאכל את האוכל הזה בשמחה אחרי שהביאו לו אותו בשבת, הוא יוריד מערכה של שבת. לכן, אם קרה דבר כזה שמישהו אדם לא יודע והביא אוכל בשבת, אם זה יכול להיות דודה או סבתא או לא יודע מי שמחללים שבת, ורוצים לאכול את האוכל הזה, אז צריך להגיד להם, אנחנו עכשיו נאכל אותו. ונסביר להם בקצרה למה אנחנו אוכלים את זה, כי זה לא מעשה שבת וכו'. אבל אנחנו מבקשים, א', שלא תיסעו בשבת, זה דבר חשוב מאוד, אם אפשר כמובן להתרות בהם, אבל בוודאי שאל תביאו לנו מאכלים בשבת. או הדין כשזורקים סוכריות בבית הכנסת, בין לפעמים מחללי שבת זורקים סוכריות. סוכריות מותרות, אבל אם נאכל אותם בשמחה, נוריד מערכה של שבת. אז צריך לעשות איזשהו משהו להראות שאנחנו אוכלים, כי זה מותר, אבל לא כזה בשמחה, כדי שלא נבוא לזלזל בכבוד השבת. ראויה השבת לכבד אותה, ולכן בדבר הזה אנחנו פוסקים להלכה שזה מותר. אם זה נאכל מול אותם אלה שהביאו, לאכול את זה כזה, להסביר להם שזה נאכל בדיעבד וכו' וכו'. אם הם לא נמצאים, אז אין עניין לעשות כלום, אז מותר לאכול כמו שההלכה אומרת.